שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בפעילות מסוג שאלת סקר. לשם כך עלינו לעבור למצב הפעלת עריכה. הוספת פעילות. שאלת סקר. שאלת סקר היא שאלת רב ברירה, בודדת. אוקיי. זו כותרת השאלה, היא תופיע בדף הראשי של הקורס. שאלה זו תופיע לסטודנטים כאשר הם ייכנסו לפעילות. אני מגדיל את השאלה. האם להגביל את מספר התשובות המורשות? ברגע שאני מאפשר הגבלה, ניתן להוסיף מספרים לכל תשובה, כך שצפון, מרכז, דרום, רק 5 סטודנטים או תלמידים יוכלו לענות את האפשרות צפון, 4 יוכלו לענות את האפשרות מרכז ו3 דרום. זה מתאים יותר למצב שבו אנו מעוניינים לחלק את הכיתה לקבוצות ולהגביל את מספר האפשרויות מענה עבור כל מסיח, כל אפשרות. ניתן להוסיף שדות נוספים במידה ויש צורך. ניתן להגביל את הפעילות לתקופת זמן מסוימת, מתאריך עד תאריך. האם להציג אותה בצורה מאוזנת או מאונחת, את העמודות, נשאיר את זה מאוזן. האם לפרסם את התוצאות, אפשרות ראשונה לא לפרסם. להציג את התוצאות לתלמידים אחרי שהוא ענה, מיד אחרי המענה. להציג את התוצאות רק לאחר שכל השאלון נסגר ואין אפשרות לראות מה ענו התלמידים הנוספים. ותמיד להציג את התוצאות, אני בוחר באפשרות זו. האם לפרסם את התוצאות בצורה אנונימית או שמות מלאים של הסטודנטים? אני משאיר את זה בצורה אנונימית. האם סטודנט יכול לעדכן את הבחירה שלו? כן. האם להוסיף עמודה שבה הצטברו כל אלה שטרם ענו על השאלון? לא. וההגדרות הכלליות, מצב קבוצות, אני משאיר את זה ללא קבוצות, זמין או לא, זמין, והגדרה לחישוב ציון, אני משאיר את זה ריק, שמור שינויים וחזור לקורס, זו הייתה ההגדרה, שלב ההגדרה של הפעילות. שימו לב, נוספה שאלת סקר, קליק, רגע, נסיים כיבוי עריכה. קליק על השאלה כסטודנט, תציג לי את השאלות, אני מקליק מרכז, שמור את הבחירה שלי. שימו לב, נוצר גרף קטן, תשובה אחת, ניתן לענות רק 4 תשובות שהן מרכז. אני יכול להסיר את הבחירה כיוון שאפשרתי עדכונים ואז תהיה לי אפשרות לבחור שוב. אני יכול לראות את התגובות, מי ענה מה, כמרצה בלבד, רק מרצה רואה את זה. ניתן לייצא את התגובות לגיליון אלקטרוני מסוגים שונים. זו הייתה שאלת סקר. אני חוזר לקורס. בברכה ובהצלחה לכולם.